ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. למה התורה צריכה להגיד גם מאיכן יצא וילך יעקב חרנה? וילך יעקב חרנה. למה צריכים להגיד גם מאיכן יצא ולהמלך? יש אדם שכל המטרה שלו לצאת מכאן. אין לו מטרה לאן להגיע. יש מטרה לצאת. מי? גנב. גנב! אין לו מטרה לאן לברח. כאן רוצים, משטרה רוצה לתפוס אותו, אז הוא בורח מכאן. למה אני נתן לאן הוא הולך? העיקר כאן זה. יש אדם שלא נדע, עיקר המטרה שלו, שלא נדע לעולמים, נוסע לאמריקה לניתוח. אז כל המטרה שלו, לא המטרה שלו לצאת מכאן, המטרה שלו להגיע לשם. שני סוגים. מה היה אצל יעקב שהוא הלך? האם המטרה הייתה לצאת מכאן או להגיע לשם? גנב, המטרה שלו לצאת מי. הולך אז שלום לאמריקה, יותר להגיע לשם. מה הייתה המטרה של יעקב? לצאת מכאן או להגיע לחבן? גם וגם. גם וגם. למה? כי הוא הולך עכשיו בשליחות אמא שלו. אמא שלו אמרה לו, תברח מכאן כי עשיו רוצה להרוג. ואבא שלו אמר לו, הולך בחרן להתחתן עם בנות לבן אחי אמך. אז כאן יש לו שתי מטרות. ציווי של אמא לברוח מכאן, וציווי של אבא ללכת לשם. אנחנו כתובים שני הדברים. ויצא יעקב מבאר שבע לברוח מעשיו, וציווי אמא שלו. וילך חרנה להתחתן עם אחד מבנות לבן, וציווי אמא שלו, וציווי אבא שלו. ויפגע במקום, וילן שם כי בא השמש. ויפגע במקום, אין פגיעה אל התפילה, ושם הוא התפלל תפילת ערבית, ולא כתוב באיזה מקום. והפגע במקום, באיזה מקום? איזה מקום? והפגע במקום, איפה הוא בתל אביב? והפגע במקום, רש"י, לא הזכיר הכתוב באיזה מקום, אלא במקום הנזכר במקום אחר. איפה? איך כתוב בעקידה? ביר את המקום מרחוק. ביר את המקום מרחוק. איזה מקום? הר המוריה. הר המוריה. אז מה שכתוב כאן, ויפגע במקום, זה אמור הר המוריה. וילן שם כי בא השמש, היה כאן נס אדיר. השמש שקע בשתי המצהריים. לא כתוב כי בא השמש וילן שם. איך תמיד, איך המצב? אדם הולך, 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 נהיה חושך. כי בא השמש, צריך ללון שם. כאן היה הפוך. וילן שם כי בא השמש. הקדוש ברוך הוא השקיע את השמש שלו בעונתה כדי שיעקב אבינו ישן כאן. אני כתוב, וילן שם, כי הקדוש ברוך הוא רצה, ולכן באה השמש. ויקח מאבני המקום, וישם מרשותם. לקח, וישם מרשותם. הוא הקדים את השמש. הקדוש ברוך היות, זה לא כשנהיה חושך הוא ישן. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא ישן כאן.
אז הוא השקיע את השמש שלו בעונתה, בשתיים הצהריים נהיה חושך. מדבר להם שלה קשור שם. כדי שהוא יקנן. אז המטרה הייתה כאן, ויין שם. ויקח מאבני המקום, אומר רש"י, עשם כמין מחזר סביב לראשו, שירה מפני חיות רעות. יעקב אבינו ישן בשדה, ובשדה יש חיות. אז הוא לוקח אבנים, אבן על אבן, נגיד 5-6 אבנים, והוא שוכב כאן, כדי שזה יהיה לו מגן, הגנה, מחיות. זה בעיה לאריה, לזאב, לקפוץ על זה, בקלות הוא עושה את זה. קפיצה אחת והוא עליו. אז שהוא עשה את זה, זה הרי לא יעזור. השתדלות. מכאן יש תורה מלמדת אותנו לכל החיים לנסות השתדלות. אתה, אל תעשה מה אתה לא יכול. אתה תעשה רק מה אתה יכול. מה, הוא יכול עכשיו להזמין לחברת סולל בונה? יבנו לו מקלט? מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לעשות השתדלות של כמה אבנים. אתה תעשה מה אתה יכול, את השאר תשאיר לקדוש ברוך הוא. וזה דוגמה, חובת השתדלות. אדם צריך ללכת בחורף קר, צריך סוודר. השתדלות, שיהיה בריא. אף אחד לא הבטיח שאם הוא ילבש סוודר הוא יהיה בריא. יכול להיות עם הספדר ועם המילו, יקבל דלקת רעות חלילה. אבל אדם צריך לעשות את שלו. אדם צריך לעבור במעבר חצייה. הוא לא עובר במעבר חצייה, הוא מסתכן. אבל צריך לעשות את שלו. חס ושלום, חס ושלום. יש הרבה אנשים נדרסו במעבר חצייה. יש... יש פרעים, לא נזרים, לאכפת חיי אדם. אבל אם הוא לא עובר במעבר חצייה, הוא פושע. ואם הוא עובר במעבר חצייה, שלא יקרה לאף אחד, אף פעם, חד ושלום, עובר במעבר חצייה, זה משמיים. זה משמיים. מה שהייתי, הייתי אתמול בערב, לארבעת בתי הקדושים שנרצחו בהר נוף. אמר לי אחד הבנים, אמר לי, אפילו עיוור יראה את השגחת הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, הרי הרצח היה בבית כנסת בני תורה. אומר אבא שלו, 30 שנה מתפלל בנץ, בבית כנסת אחר, שם מתפללים לא בנץ, שם מתפללים 6:30, בבני תורה מתפללים 6:30. הוא מתפלל בבית כנסת אגרה, 30 שנה, לא הפסיד פעם אחת, תמיד בנץ. היום הוא גם מתפלל בנץ, באגרה. רק אחרי זה הולך לבית כנסת, נשאל את הרב שאלה. אף פעם הוא לא הולך. ולכן כשהתחילו הסירנות ופיצוץ בבני תורה, המשפחה שלו הייתה רגועה. הוא לא שם, כי הוא באגרה. עכשיו, אתם מבינים מה הגמרא אומרת? רגלי דבר איניש, הגמרא בסוף סוכה, רגלי דבר איניש אינון 40 בי. הרגליים של האדם, הם יוליכו אותו לאן הוא צריך למות, אף אחד לא ייקח אותו, הוא יגיע לבד. הוא יגיע לבד, איפה נגזר עליו למות? מתפלל בכנסת אחר, 30 שנה. יהיה שם רצה לבוא לשאול את הרב שאלה, מה בפתח? הוא הראשון שנרצח. היה מקרה אחר.
זה היה רב גאון, תמיד חכם, שבא מאמריקה לפני 25 שנה, ורצה לקנות דירה בשמואל הנביא, בארזי הבירה. אז ההורים שלה אמרו ששם לא יקנה, שם זה קרוב לערבים. שם זה קרוב לערבים שיקנה מארנוף, שם זה רחוק מערבים. ובארנוף הוא נהרג על ידי ערבי. רבות מחשבות בלב איש, מצאת השם מי תקום. רבות מחשבות בלב איש. אבל רבותיי, צריכים לדעת, זה לא פשוט. כל הפיגועים האחרונים, הכל רק חרדים נהרגים. הקדוש ברוך הוא מחפש אותנו. הקדוש ברוך הוא מחפש אותנו, לא את החילונים. הם לא יודעים כלום. תן להם קוסטה, הם לא יודעים לעשות שקונה מדברו. לא יודעים. לא יודעים להגיד שמה ישראל. אבל אנחנו הרי כן יודעים. כולנו חכמים, כולנו נבונים. מחלוקת, לשון הרע, אייפון, אינטרנט, ביגוד לא צנוע. מישהו זז? לאור ההצעות הנוראות. נו, אז יש מישהו זרק אייפון? יש מישהו ברח ממחלוקת? יש מישהו בגלל זה פעם אחת שתקנו בלשון הרע? יש אישה אחת הלכה לארון הבגדים, זרקה איזה בגד? אני יודע מה אני קורא לזה, זה טמטום. רק לעזור, כל אחד יקבל מי שרוצה לחיות. כל זה הקדוש ברוך הוא עושה, לעורר אותנו, לזעזע אותנו, שכל אחד יקבל על עצמו נוסיף 20 דקות של תפילה מסודרת, ללכת לרב הרמי לשמוד, לזרוק את האייפונים, את מה שהקדוש ברוך הוא שונא, להפסיק עם מחלוקת, זה מה שצריך לעשות. ואם לא כתוב ברמב"ם, חס ושלום, אם יגידו מי יקראו, זה דרך אכזריות, זה מה שאני אומר, מי יקרא, שמע ערבים. איך אומר השר לביטחון פנים, לגלות תהירנות, לגלות תהירנות. כל מכונית שתיסע, סליחה, אתה מחבל? ויש להם הרי, איפה? אתה מבין? המחבלים האלה, אחד עבד במכולת, אחד נקרא שם, במסטנסי, זה לא את הכל. אלה עובדים לו במקום. תראי, סכנה. היום יש לך בעלי בניין, נהגים, רופאים, בעלי בניין, יש גם מאבטחים ערבים. יש מאבטחים, מאבטחים, מאבטחים ערבים. זקוקים לרחמים מרובים, ואין מה שיכול להציל אותנו, רק שנשוב אל השם אלוקים, כל אחד יראה להתקן ונראה ישוע. הלאה. עכשיו רבותיי, תשמעו פסוק מבעיל, שאף אחד לא יפתח בצדקותו ובחוכמתו. יעקב אבינו חולם, בנס סולם מוצא בארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. על הפסוק הזה יש המון דרשות. תגידו כמה דברים בסעודת שבת, לא כל פעם אחת. כשזה בסעודה זו, כשזה בסעודה זו. והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה. בראשו מגיע השמיים. אז קודם כל פשט, מה זה והנה מלאכים, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. איזה מלאכים? רש"י אומר, מלאכי אלוקים עולים, זה מלאכי ארץ ישראל עולים, ומלאכי חוץ על הארץ יורדים.
כי מלאך של ארץ ישראל לא יוצא לחוץ לארץ. יעקב אבינו הולך כל הזמן עם מלאכים. עכשיו יצא מהארץ. הנה מלאכי אלוקים, מלאכי ארץ ישראל עולים. אחרי חוץ הציון. כתוב מספרים. והנה מלאכי אלוקים עולים יורדים. זה המלאכים שאדם בורא מהמצוות שלו ומהעבירות שלו. והנה מלאכי אלוקים עולים ללמד עליו זכות, ומלאכי אלוקים יורדים להעניש אותו. הנה מלאכי אלוקים זה מלאכים שהוא בורא, כי המשנה אומרת, העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, ועביר עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד. יש פירוש, והנה מלאכי אלוקים עולים, זה המלאכים שהיו בסדום ואמרו, משחיתים אנחנו, מלאכים הוציאו מהפה ללון, קום יצא מן המקום, כי משחיתים אנחנו. ובגלל שאמרו משחיתים אנחנו, הם נענשו 138 שנים לא לעלות לשמיים חזרה, נענשו שישארו כאן. 138, עכשיו הם עלו. והנה סולם מוצא בארצה. כמה זה בגימטרי הסולם? אבל בתורה כתוב סולם בלי בב. כמה זה בגימטרי הסולם? עם בב. 136. סולם 136. כמה בגימטרי הממון? 136. סולם 136, ממון 136. זה דבר יפה. והנה סולם מוצב ארצה. זה, מה אתם אומרים? זה קדוש? זה קדוש או זה חול? חול. זה, עכשיו אמרנו הרי שסולם זה ממון. סולם זה ממון. אז בני סולם, הממון הזה, בני סולם, מוצא ברצה, הוא ארצי, הוא גשמי. בראשו מגיע השמיימה. אפשר להיכנס איתו לגן עדן. הוא ארצי! הוא ארצי! בני סולם, סולם בגימטרי הממון, מוצא ברצה, כולו ארצי, גשמי. בראשו מגיע השמיימה! לפני שנה בערך. נפטר אחד, סליחה. נפטר זאב וולפסון. יהודי, איך אומרים בעל הבית? הבן אדם הזה תפס גן עדן. נתן מיליונים, מיליונים. מיליונים לישיבות, לכוללים, בכל העולם. לערכים, לעוד ארגונים, מיליונים. סולם מוצא בארצה, נושא מוקסה בשבת. וראשו מגיע השמיים, עם זה אפשר להיכנס לגן עדן. יש כאן עוד רעיון. הממון הזה, הסולם הזה הוא מוצא בארצה. סולם. מוצא בארצה. קונים, יחסים למכולת, מה שצריך, קונים כאן, קונים שם. מוצא בארצה, משתמשים בארץ, אבל ראשו מגיע השמיימה. כמה כסף יהיה לבן אדם? זה רק מן השמיים. כי ביום ראש השנה, כשהקדוש ברוך הוא עוזר, מי יחיה ומי ימות? עוזר הקדוש ברוך הוא. מי יעני ומי יאשר. אז הממון הזה אומנם ארצי, מתעסקים בו בארץ, אבל דע לך, הוא בא מן השמיים. מראשו מגיע השמיימה. החתם סופר אומר, אחים יקרים, החתם סופר אומר, והנה סולם מוצב בארצה,
סולם ראשי תיבות, סעודת ליווי מלכה. בני סולם, סעודת ליווי מלכה, מוצא בארצה. המצווה הזאת של סעודה רביעית, מלה במלכה, מוצא בארצה, דוחים על זה, כמה מזלזלים בזה, כמה לא אוכלים את זה, לא אוכלים ידיים, או שלא אוכלים כלל, או שאוכלים מזונות, בדיעבד יוצאים, אבל זה לא ככה, אף אחד לא רוצה בדיעבד, אנשים שואלים אותי, אפשר בדיעבד, לא בדיעבד. בדיעבד אפשר לחיות עם עין אחת. משה דיין היה גנרל גדול עם עין אחת. וראיתי אנשים גם שחיו עד גיל 95 עם רגל אחת. בדיעבד אפשר. בדיעבד אפשר קצת לקפוץ, וזה, מי שרוצה עין אחת, מי שרוצה רגל אחת. בדיעבד אפשר לחיות עם 6 ילדים בחדר וחצי. אפשר. אבל אף אחד לא רוצה את זה. רוצה בריאות בכל האיברים, ורוצה דירה של לפחות 3 חדרים, ורוצה הרבה כסף, למצוות הוא בא להגיד לי בדיעבד. אחים יקרים, המצווה הזאת, אני מבטיח לכם, שמי שיעשה את זה יראה ישועות גדולות. זה גמרא, זה רמב״ם, זה שולחן ערוך, ליטול ידיים, לסעודה רביעית. אומר החתם סופר, והנה סולם מוצא בארצה, והנה סולם סעודת ליווי מלכה, מוצא בארצה, זה על הרצפה, דורכים על זה, מבזים את זה, אבל בראשו מגיע השמיים, המצווה הזאת מגיעה עד השמיים. נוסף על זה, שלא כולם, אחרי האריכות ימים ישנים, אדם נרקב לגמרי. הוא יקום לתחיית המתים מהעצם הזאת, נסחו שמה, הולוס שמה. ומהעצם הזה אדם יקום לתחיית המתים, והעצם הזאת, החיות שלה, רק מסעודה רביעית. מה שאנחנו אוכלים פירות, ירקות, בשר, דגים, זה מחיה את הגוף. אבל את העצם הזו, שיקום ממנה לתחיית המתים, זה רק ממה שאדם אוכל, ואם הוא לא אוכל, אז מה יהיה? כתוב בגמרא, אפילו יאכל כזית. כזית זה 3/4 פרוסה, לא שמישהו שאל אותי השבוע בהרצאה, אי אפשר להגיד 3/4 פרוסה מחלה. חנה, אתה חותך אותה באמצע, אתה חותך אותה שמן, אתה חותך אותה... 3/4 פרוסה של לחם פרוס, אנג'ל, כל הפרוסות, החתוכות. 3/4 פרוסה זה כזה, זה אי אפשר לאכול? זה אי אפשר לאכול? כבר הייתי בזרזה, אמרה לי אחת, אמרה לי אפילו לסעודה שלישית. קשה לאכול. אמרתי בטח, אם אנשים אוכלים חמין בלי סוף, עוד מנה, אוכלים. ואחרי זה מסעודה שנייה, הסעודה שלישית, לא מפסיקים לזלול. כל הזמן מפצחים ואוכלים ושותים. אז בטח, אחרי זה מגיעים לסעודה שלישית, אני מתפוצץ. אבל החכם עיניו בראשו, והטיפש עיניו בבטנו. אז כל אחד יחליט אם הוא חכם או טיפש. אני גם מסעודה שנייה, שמוכל לא יותר מדי, ומסעודה שנייה, סעודה שלישית, לא אוכל כלום. זאת אומרת, מישהו שאל אותי בעוד זה, ומה עם 100 ברכות? נכון. זה קצת מסעודה, קצת. הגפן, ותמר אחד, בלי נדר, ותמר אחד, וצ'יפס אחד, ובמבה אחד. בסמים יש לי,
לא יודע, יש לי פסמים, לא, לא, פסמים חיים, אני לא יודע, כן מריח, לא מריח, זה ריח, זה לא, אני מסתפק, צריך ריח טוב. עושים דבר כזה ארבע, מאה, זה אתה עושה ארבע פעמים, יש לך 20 ברכות. אנשים אומרים, קשה, קשה, הרי תהיה כזאת מלחמה, תהיה הרי כזאת מלחמה, אני לא יודע אם אמרתי את זה, אמרתי את זה, אה, עם השם מחמש שנה. אה? אולי הם דיברנו. לא. לכולם. אתה מישהו, יש לי ידי, אתה מצחכם גדול, שמע בשם החפץ חיים, שכשהתחילה מלחמת העולם ב-1914, מלחמת העולם הראשונה, אמר החפץ חיים, שבעוד 25, מאז, מ-1914, בעוד 25 שנה תהיה מלחמה, שהמלחמה הראשונה תהיה כמו משחק ילדים, כנגד המלחמה השנייה. וכך היה. המלחמה הראשונה ב-1914, השנייה כעבור 25 שנה ב-39. והייתה כמו משחק ילדים, במלחמת העולם הראשונה נהרגו 25 מיליון, במלחמת העולם השנייה נהרגו 60 מיליון. אמר החפץ חיים, שבעוד שמאז, מ-39, בעוד 75 שנה, תהיה מלחמה ששתי המלחמות הראשונות יהיו כמו משחק ילדים נגד המלחמה שתהיה. והשבעים וחמש שנה זה השנה, זה מסתיים השנה. 75 שנה מעל, ששתי המלחמות הראשונות יהיו כמו משחק ילדים. עומדים בפני דברים גדולים. אחת העצות כתוב בגמרא, שמי שאוכל שלוש סעודות בשבת ניצל ממלחמת גוג ומגוג. אז הולכים לטיפשים האלה, קשה לאכול, קשה לאכול. קשה יותר להישרד מהמלחמה הזאת. כי מי שאוכל שלוש סעודות בלחם, ניצל ממלחמי גוג ומגוג, ניצל ממלחמי גוג ומגוג, ניצל מדידה של גיהנום, על סעודה אחת, ניצל מחבלי משיח. אז לא כדאי להפסיק לזלול, לאכול כמו שצריך, לא יותר מדי בבוקר. ומהבוקר תקחו לך, תלוי, אני לא יכול לאכול הרבה, אבל מי שיכול, הכל בחשבון, שיוכל לאכול סעודה שלישית כראוי. לכל אחד שיטול ידיים מסעודה רביעית, עכשיו החורף זה לא קשה בכלל, כי סעודה שלישית גומרים בחמש, אז יכולים מלכה בתשע, מה קרה? מחמש עד תשע אפשר לאכול? פרוסה, יותר כדאי לאכול כביצה, יותר כדאי כביצה, בגלל שאם אוכלים רק כזית 13 בפרוסה, אתה חייב בנטילת ידיים, אבל לא מברך ברכת הנטילת ידיים. חייב בנטילת ידיים כדת וכדין, אבל בלי ברכת הנטילת ידיים. וכמובן המוציאים וכמובן ברכת המזון. אבל אם אתה אוכל פרוסה וחצי של לחם שחור, בקלות, עם איזה ממרח, לא נכון הרבה דברים, עם איזה ממרחת, עם משהו, בקלות, נכנס. אז נטילת ידיים עם ברכה, והמוציאים ברכת המזון. יש אנשים, גם בשבת הם מקיימים את הסעודה, יושבים בשולחן, אוכלים דגים וסלטים, וחמים ופשטידה. לחם לא אוכלים, לחם לא אוכלים. שעקו לקום, מסכנים יהיו. לא קיים סעודת שבת, כל מה שהוא אכל בשבת זה בלי קידוש, כי אין קידוש אלא במקום סעודה, אין קידוש אלא במקום סעודה, כמובן במקום לחם. עושים לי, ארבצי, מכניסים לפה, ואוכלים את כל המאכלים, ולחם לא אוכלים. לא מקווים סעודת שבת, אוכלים כל השבת בלי קידוש, מברכים ברכת המזון לבטלה. אבל זה לא ככה, זה לא ככה. זה לא ככה. צריך לדעת בדיוק לעשות מה שהוא רוצה. זה הדבר שאשתי עושה מאכלים, מה זה דגים, מה זה מיוחדת.
אצלי הדבר הראשון אני דואג לחלה. דבר ראשון אני אוכל קרורי, חלה קרורי. אוכל קרורי, קודם כל כזית. מה זה תוכל עוד כזית? מה זה? מה זה? מה זה? בקר האוכל, התנוגים, הזה? צריכים רחמים מרובים. אחים יקרים, מי שרוצה לראות פסוק יפה, והנה י' ג' והנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם, אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק. בכל התנ"ך כולו, אף פעם, הקדוש ברוך הוא לא אומר על אדם בעודו חי, אני אלוקי פלוני. רק אחרי פטירתו. למה? כתוב ביוב, הן בקדושיו לא יאמין. אפילו בקדושיו לא יאמין. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. רואי כמה שומעים היום, באים אל היורים, בחור בישיבה גדולה, לא רוצה יותר ללמוד. אומר להורים, אני רוצה להתחיל. ישיבה גדולה. שלא תשמעו לעולמים. מוצא להיות חילוני. גמרנו, זרק הכול. אז מזה אני לא מתפעל, מי יודע כמה זמן יש לו את הרעל בתוכו. מי יודע כמה שנים זה יבשל בתוכו. שלא תדעו, שלא תשמעו. רב אמר. אבל, יש. יוחנן כהן גדול, שימש בכהונה גדולה, 80 שנה, ולבסוף נסע צנוקי. כהן גדול, לא משחקים. כהן גדול. 80 שנה. אז הוא היה בערך בין 110. כי לפני 30, הוא לא נהיה כהן גדול. אולי אפילו אחרי זה, בוא נגיד 30. בין 30 נהיה כהן גדול. 80 שנה היה כהן גדול. אילו היה לו חטא אחד, היה מת בתוכו. אז הוא היה צדיק יסוד עולם. ולבסוף נסע צדוקי. אל תאמין בעצמך עד יום אותך. אדם שולט עם האייפונים, שום דבר לא בטח, זה זקן, ומתבנבנץ וזה. לא בטוח, ברגע אחד יכול להפר לפושע. הוא כבר פושע אם הוא רואה את זה. לא יפר לפושע, הוא רק רואה את המוסתר. פושע מוסתר. פושע מוסתר. אם כך, הכי מקרה משל כאן שאלה אדירה. הקדוש ברוך הוא לא אומר על בן אדם בעודו חי, אני אלוקי פלוני, יחיל לו השם, אז הוא יהיה פושע, יתקלקל. אני לא אלוקי פלוני, ותראה אני אמה, מה אני אמה ממנו? אז כאן בפסוק, בני השם נצא מלבי מה, אני השם, אלוקי אברהם ואבירה, מקובל, אברהם כבר נפטר, למדנו משבוע שבאם. אברהם נפטר, ברור דן האמת, אני אלוקי אברהם, אוקיי. אבל איך כתוב, אני השם אלוקי אברהם, אביך אלוקי יצחק, ויצחק חי. יצחק חי. יצחק חי. והקדוש ברוך הוא אף פעם לא אומר על אדם בעודו חי, אני אלוקי זה. הוא חי, אולי הוא יתקלקל. אומר רש"י שלוש דברים. הוא היה עיוור וכלוא בבית. הוא לא יצא לרבי עקיבא. ויצר הרע פסק ממנו. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אלוקי אברהם, תשמעו, יש כאן דבר מבחין. אתם יודעים מה זה יצחק? אתם יודעים מי זה יצחק? יצחק עולה תמימה, יצחק נאמר עליו, עולה תמימה!
על הר המזבח. אומר, למה תקשור אותי חזק שאני לא אפגוע בקורבן? עולה תמימה. עולה תמימה. וגם יצחק הצדיק הזה, אילו היו לו עיניים כמונו, ומסתובב ברחוב בני ברקי, אז הקדוש ברוך הוא לא היה אומר על יצחק אבינו עולה תמימה, עליו, גם עליו, על יצחק עולה תמימה, הקדוש ברוך הוא לא היה אומר, אני אלוקי יצחק. אל תמיד בעצמך את אמותך. כי אולי יצחק עולה תמימה התקלקל. היי, למה כאן הוא אמר? כי היה עיוור. רוב האווירות ממש אולי כולם באים מהעיניים. אז הוא עיוור, הוא סגור בבית, מי יצר הרע? נו, אפשר להגיד. אז מה יהיה איתנו? אז מה יהיה איתנו? ללמוד מכאן, אמרתי. יום, יום, אתה קם בבוקר, מבקש מהקום מוקדם, מתבקש מהקדוש ברוך הוא, שלא תיכשל, וזה אנחנו אומרים את זה, ואל תביאנו, לא על ידי ניסיון, ולא על ידי ביזיון, ואל תשלל בנו יצר הרע, והחיכינו מאדם רע ומחבר רע ומשכן רע ופגר, צריך לבקש. וידע יעקב נדר למו. קודם כל רבותי, אני רוצה כאן להסביר פשוט פשט, ואני כואב לי, כואב שאנשים לומדים פסוק ולא מסבירים אותו נכון ויוצא מזה חלחול גדול. כשמקשיבים, בעזרת השם, כל אחד מקשיב כל מילה לספר תורה. יש אנשים, אני מקווה שרבותיי, אנחנו מאלה ש... יש אנשים נרדמים באמצע ספר תורה. נראה, אנשים בשני זה? נלך הביתה, תלבס פיג'מה, מי זה הכל? מה אתה מבין את המוח? מה אתה עושה כאן זה? מה זה? מה זה? מה זה ישון באמצע תפילה? מה זה ישון באמצע ספר תורה? איזה ביזוי. באמצע האוכל הוא גם נרדם? באמצע האוכל הוא גם נגמר, נראה אותו. אבל זה כבר זוהר, רב שמעון מיוחאי כותב את זה. זה לא מהיום. כל היום הוא לא עייף. כל היום הוא לא עייף. הוא בא להתפלל, הוא עייף. מתי, מה זה? זה ניסיון לאדם. מה אנשים מרגיזים אותי? לא, הם מסכנים, הם לא מרגיזים אותי, הם מסכנים. וידע יעקב נדר למור. אם יהיה לו כממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. אז הם חושבים שזה התנאי, אם יהיה לו כממדי. הוא שמרני בדרך זה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, אז והיה השם לי לאלוקים. אז אם ייתן לי לחם, ייתן לי פנטאוס בהרצליה פיתוח, וזה, אז והיה השם לי לאלוקים. ואם הוא לא ייתן לי, ואם הוא לא ייתן לי, אז הוא לא יהיה לי לאלוקים. אלא איך צריכים לדעת? הפסיק הוא לא כאן והיה השם לי לאלוקים. זה המשך. צריכים לקרוא כך. הוא נדר מדר. אם יהיה אלוקים עמדי, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, ועוד דבר, והיה השם לי לאלוקים, ואלוקים ישמור אותי ויהיה איתי כל הזמן, ואני אשוב בשלום, אז אני נדר נדר שהאבן הזאת, אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. ואם אני לא אשוב בשלום, והשם לא יהיה איתי, אז האבן הזאת לא תהיה מצבה.
אני תמיד אומר, הייתי במלחמה ב-67, שיבשו את ירושלים, ששת הימים. הייתי במלחמה, היינו בוואדי ניצנה, אנחנו היינו קרוב לגבול, קרוב למלחמה, אמרו לנו, בעשר בלילה, אף אחד לא ידע מזה, בעשר בלילה אמרו, בארבע בבוקר מתחילה מלחמה. אני הייתי שם אחרי כשרות, אני הייתי נקרא רב, למדתי את הרב, כולם אמרו, הרב, מה יהיה, הרב, מלחמה, אולי אני אמות, אולי זה. אמרתי להם, תגיד, בעזרת השם, אם אני אשום מהמלחמה ושלום, אני נותן חי שקלים לצדקה. ואם הוא חלילה, הוא לא יחיה, הוא לא ייתן. טוב לנדור בשעת צרה, צדקה. לא יודע. אם אני, בעזרת השם, אלוקים, תשמור אותי. אם אני אשום בשלום, אני אתן לך חי שקלים. לא אשום, אני לא ייתן. זה מה שהוא יצא. אם אני אשום בשלום, היה השם לאלוקים, אז האבן, זה על זה הולך התנאי. אז האבן הזאת, אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. מי לא אז, לא? מיקרים, יש כאן, מה זה? ונתן לי, אם יהיה אלוקים מדהים, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. יש אנשים, מקווה שאנחנו לא נהיה מעיני, יש אנשים, יש להם פול אוכל, יש לו ארבע סלטים. רק בדיוק הוא רוצה עוד איזה סלט שחסר לו. עושה בלגנים בבית, לא, יעקב אבינו אומר, לא רוצה הרבה. אני רוצה רק, ונתן לי לחם, שיהיה לי לחם לאכול. יהיה לי בגד ללבוש. ראיתי מכתב של המשגיח, היה משגיח בישיבת פוריץ', רבי חזקאל לוינשטיין, איש אלוקים, אני אומר לכם, איש אלוקים קדוש. לא זז מאמונה, חי אמונה, צדיק יסוד עולם. כשהוא בא מאמריקה, הוא היה באמריקה, הם היו בסין, בישיבת מיר, אחרי אמריקה הוא הגיע לארץ. אז תלמידים שאלו אותו איך הוא הסתדר, איך הוא מרגיש, אז הוא כתב להם את הפסוק הזה, הוא אומר, יעקב אבינו ביקש, ונתן לי לחם, יעקב מבקש, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. ולי יש לא רק לחם, יש לי גם גבינה בעגבנייה. ויעקב אבינו ביקש, ונתן לי בגד ללבוש, ולי יש גם בגד מיוחד ליום חול, ובגד מיוחד לשבת, לאותו בגד. אתם שומעים איך צריכים להודות, איך צריכים לפרט. זה שותה בבוקר. קפה? יש לך גם קפה? יש לך גם חלב? יש לך גם סוכר? יש לך גם לחם מכמה דברים? תן תודה! הכל, אצלנו תמיד מסתכלים מה חסר. תן תודה על מה שיש! זה יעקב אבינו אומר. ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. לא יש לו 100 רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. תן תודה! אבל מי שומע? שלא תדעו, שלא תדעו לו, שלא נדע. אדם שוכב בבית חולים, אז כל מי שבא לבקר מביא. זה מביא פירות העץ, זה מביא פירות האדמה, זה מביא ופלים, זה מביא עוגו, זה מזה. יש על הכוננית שם בבית חולים, שלא תדעו. כמו סניף של שוק הכרמל וסניף של אנשי. מה זה עוגות, מה זה פה? הבן אדם לא יכול לאכול שום דבר. זה לפני ניתוח, זה אכן תואר, זה לא מרגיש טוב, זה בחילה, לא יכול לאכול, זה אסור לו לאכול. צחוק מכל העניין. ככה האוכל לא יכול להכניס לפה. אומר יעקב אבינו, אני לא רוצה הרבה. אני רוצה רק לחם, אבל לאכול להיות בריא. לחם, אבל לאכול. יש אנשים, ארון מלא בגדים, שוכב בבית חולים, לא צריך שום בגד, פיג'מה זה הכל.
אומר, יעקב אבינו, אני עושים בגד. לא הרבה, לא הרבה. בגד לתבוש. בגד לתבוש, ללכת עם זה לבית כנסת. ללכת עם זה לעבודה, לחזור למנחה ערבית, ללכת לשיעור. לא הרבה, לא הרבה. אבל לחם לאכול בבריאות. ובגד לתבוש בבריאות. אחים יקרים, יש כאן רעיון נפלא בפרשה. לא מה שאדם חושב זה טוב, הוא מתכנן והוא רוצה, והוא לא יודע מה הוא עושה, והוא חושב שהוא עושה לטובתו והוא עושה לרעתו, בפעמים הוא חושב זה רעתו וזה נהיה טובתו. דוגמה נפלאה מהפרשה. אתם יודעים שיעקב בכלל לא רוצה את לאה. בכלל לא רוצה את לאה. הוא בא ואמר, הבתך 7 שנים, והרם את חייבת, הוא לא רוצה את לאה, הוא רוצה את רחל. מה עשה לו לבן הרמאי? הכניס לו במקום את רחל, הכניס את לאה. ובא אליו בטענות, אמר, ולמה רימיתני? הלא ברחל עבדתי, ולמה רימיתני? רמאי, מה אתה עושה לי? אתם יודעים מה יצא מזה? מהרמאות של עבד? 6 שבטים, 6 שבטים. יעקב לא רצה לו בכלל. מהרמאות של עבד, שרימה עליו, הבינו גם את לאה. 6 שבטים! חצי מהשבטים, כל מלכות בית דוד! כהנים, לוויים! מה שהוא לא רצה ולא חלם מהרמאות של לבן. וגם רחל! רחל זכתה לילדים! גם בגלל הרמאות של לבן. רחל הייתה הכרה. ויזכור אלוקים את רחל. מה הוא זכר? מה הוא זכר? ויזכור אלוקים, תשמעו רבותיי, תשמעו נפלא. כתובה שעשתה לה. ויזכור אלוקים את רחל, מה הוא זכר? הוא זכר שמסרה את הסימנים. היא זכרה את ה... אז מה הייתה צריכה? למסור את הסימנים. על די הרמאות של אברהם, על די הרמאי הזה, שרחל ויעקב פחדו שהוא יזרוק אותה ויכניס את לאה. אז מה רחל מסרה לה את הסימנים? הסימנים זכתה. וזה אלוקים זכר לה את הסימנים שהיא מסרה, וכל זה רק על די הרמאות של אברהם. אז גם 6 הילדים של לאה וגם 2 של רחל נולדו בגלל הרמאות של אברהם. אז למה אתה חושב זה רע, זה טוב? יש מי שמנהל את העולם. אדם לא יודע מה טוב ומה רע. רבותיי, אתם יודעים שיעקב כשרואה את הרועים בא לשם, וישא יעקב רגליו, וירא והנה באר בשדה, ונאספו שם כל העדרים, וגלו את הימים מפי הבאר. ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן נחור? ואמרו, ידענו. ויאמר, הן עוד היום גדול, לא עת אאסף המקנה. אשקו הצון ולחירו, רבותיי, תגידו כאן דבר יפה, מי שרוצה לשמוע. מה הוא מתערב להם? הוא רואה את העדרים, הוא אומר להם, לא עת האסף המקנה, זה עכשיו אתם מורידם הצהריים. מה הוא רוצה להגיד להם הזה? מה זה? מה זה? לא עת האסף המקנה. לא הייתה סבן, זה עוד לא הזמן לסבת המשנה ולכת הביתה.
אם אומרים ליעקב, הוא אומר, יעקב אומר לרועים, הוא ראה אותם מתעסקים על יד הבאר, בא להם מתעסקים על יד הבאר, אז הוא אומר להם, לא עת אאסף המקנה. לא הזמן עכשיו. עוד לא הזמן, עוד כמה שעות, יערב, לפני שהולכים הביתה, בבית לא היה מים, אז היו עושים, הצון צריך לשתות, כל היום מסתובב, אז הם משתות הולכים הביתה, לא היה ברז. אז הוא אומר להם, לא עת אאסף המקנה, השקועצו הולכו רואו. מי רשי? אם אתם שכירים עם הצון לא שלכם, רק אתם הרואים, זה גזר. זה גזר. אתם רואים, רואים מקבל משכורת עד הערב, מה אתה הולך לעשות בשתיים ושלוש הביתה? ואם הצון שלכם, גם זה לא היית לאסוף את המקנה. שנים היה קשה לי. אתם שומעים מה שמדברים. הוא אמר להם, אם אתם הרואים, זה כסף. ואם זה שלכם, אבל פיכן זה לא הזמן. אם זה שלהם יכול לעשות מה שהם רוצים, מה הוא אומר להם? מה הוא אומר להם? גם אם זה שלכם, רש"י לא מסביר את זה, רש"י אומר, אם זה שלכם, לא היית אסף המקנה. אומר האור החיים, ואמר להם, אם זה אתם הרואים, כמו שרש"י אומר, זה גזל. ואם זה שלכם, זה לא הזמן, זה צער בעלי חיים. הצון להם להיות בחוץ. הצון להם להיות בחוץ, רצים ואוכלים ונהנים מהשטח. אם זה שלכם, זה לא הזמן, כי זה צער בעלי חיים. אבל, חמיד במשכן תאוש נפלא. מה הוא אומר להם? הן עוד היום גדול. מה זה? הן עוד היום גדול. מי שהיה גם מתחילת השיעור, אמרנו שהשמש שקעה ביום הקודם, השמש שקעה פתאום בשתי מצרים היה חושך. שתי מצרים השמש שקעה. למה? למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שהוא ישן שם. אתם יודעים מה נהיה שם? הצום תמיד הולך הביתה, הרועים הולכים הצום הביתה בשש בערב. עכשיו הם הולכים, באותו יום, פתאום, שתיים בצהריים, השמש שקעה. סליחה. פתאום שתיים בצהריים, נהיה חושך. הם לא מצאו את הבית. הם לא. אז ביום הבא, הם כבר באו בשתיים בצהריים. הם פחדו שהיום גם יהיה כך. הם חשבו שסדרי בראשית משתנים. אז היום הם גם באו בשתיים בצהריים. אז אומר להם, לא. הן עוד היום גדול, היום הזה הוא גדול. הוא לא כמו אתמול. אתמול השמש שקע רק בגללי. היום זה לא יהיה. אין עוד היום גדול, היום הזה הוא גדול. הוא לא כמו אתמול. הוא לא כמו אתמול. לסיום רבותיי, להיום, אתם יודעים שיעקב ברח, יעקב ברח מלבן, ולבן רדף אחריו, והקדוש ברוך הוא בא אליו אחר בלילה. והוא ראה מלאך, נתן לנזיר, אומר, הוא ראה מלאך עם חרב. אמר לו, הישמע אליך מדבר יעקב, טוב, אמר לו, תיזהר, אל תדבר איתו, תיזהר, אה? הוא ניבא, בסדר. בסוף הוא בא אליו, אז הוא אומר לו, בוא נכרות ברית. ואתה לך נכרת, ואתה, לך נכרתה ברית, בוא נכרות ברית. ביני וביניך, אני לא אבוא אליך למלחמה, אתה לא תבוא אליי למלחמה, נחיה בשלום. נחיה בשלום.
כל ברית שקורטים, אחים יקרים, כל ברית שקורטים צריכים שני עדים. אישה פסולה לעדות. מי שרואה טלוויזיה פסול לעדות. קטן פסול לעדות. אז את מי הם לקחו כאן עדים? עד הגל הזה ועידה מציבה. הם העמידו שני עדים, העמידו שני עדים. איזה עדים? לא בר מצוות. גל של אבנים. לקחו גל של אבנים ועוד אבן עשו את המציבה. אמרו, עד הגל הזה ועידה מציבה, שני עדים, הם יהיו עדים שאני לא אעבור אליך לרע ואתה לא תעבור אליי לרע. זה לא מצחיק? זה לא מצחיק? הדברים הדוממים הללו יכולים להיות עדים? כן! בעולמו של הקדוש ברוך הוא גם הם יכולים להיות עדים? נא לעיין אחים יקרים בגמרא מסכת תענית דף ח' גם רש"י וגם תוספות מביאים הייתה בחורה אחת נפלה לבור זכה עשינו, עשינו אמר שם בחור ראה אותה בתוך הבור אמר אם אני אעלה אותך מהבור את מבטיחה להתחתן איתי? גם אתה תחתן, כן. צריכים שני עדים. על פי שני עדים יכול לדבר. הלכו, חיפשו בכל השטח עדים. אין בן אדם, אין נפש חיה. אין נפש חיה בשטח. סליחה. ואיתם עברה שם חולדה בריאה שמינה כזאת. אמרו, חולדה, חולדה, את עם עדה שהבטחנו להתחתן זה עם זה. אז צריכים שני עדים, הבור. הבור, הבור, הבור. אתה תהיה עד שאנחנו מתחתנים זה עם זה. והציא אותה מהבור. אז היא צעירה בת 17, 17 לא מתחתנים. הוא היה כבר בן 20. אבל זה צעיר. תלכי הביתה לבית אביך שנתיים, אני אלך לבית אבי. אחרי שנתיים נעמיד חופה. בסדר. כל אחד הלך לביתו. והבחור, הזמן נושא את שלו, מכאן משם, שכח את כל העניין. אחרי חצי שנה, הציעו איזו בחורה טובה. צנועה, התחתן, שכח מכל הסיפור, התחתן איתם. כל מה שאני אומר לכם לאלו זה גם רש"י וגם תוספות במסכת תעני, לא סיפורים. שכח, התחתן בחורה אחרת. אחרי שנה נולד ילד, מזל טוב. עוד שנה נולד עוד ילד, מזל טוב. וככה ילדים גדלו. והילד הגדול שכבר בן שנתיים, שנתיים וחצי, התחיל לטייל, ללכת. פתאום נפל לבור ונהרג. התינוק שכב בעריסה, קפצה חולדה ונקרע את מוחו ומת. אמרה לו אשתו, שמע, כזה מוות משונה, זה לא נורמלי. מה זה? הצלתי בחורה מבור, והבטחנו להינשא זה לזו, ולא היו עדים. והעמדנו שני עדים, חולדה ובור. וכתוב בתורה, יד העדים תהיה בו בראשונה למיתו. אם שני עדים עדים על מחלל שבת, וחקרו אותם, וזה אמת, שבמזיד הוא חלל שבת, נותנים לו סטילה, זורקים אותו מבית של שתי קומות, וזורקים עליו אבנים, והעדים שהעידו בו,
הם הראשונים שזורקים על הבבלים. הם זורקים על הבבלים. יד העדים תבוא ראשונו מתו. מי שמו כאן עדים? חולדה ובור. והוא עבר על השבועה? אחד נפל לבור, השני החולדה מיקה את מוחו. תראו מה יכול להיות עדים בעולמו של הקדוש ברוך. וזה כאן, עד הגל הזה, ועידה המציבה, גל הבנים יכול להיות עד, מציבה יכול להיות. אחים בקרים זה הקדוש ברוך הוא, הכל יכול. נתן לכם ימים גדולים, צריכים רחמים מרובים, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה למטרה אחת, שנשוב אליו, שנתקן דרכינו, ואוי למי שלא יבין. להתחזק בתורה, בתפילה, משמיעת העיניים, ונזכיר בעזרת השם, בגאולה קרובה ברחמים, במהרה בימינו, אמן.